חברים, סרטון חדש. לא ידעתי המון זמן כי יש לי מבחנים, עבודות, התכוננות וכל דבר שיש לילד בן 9 לפני קיץ. היום לפי הכותרת אנחנו הולכים לבנות את ספינת הפיראטים הגדולה בישראל, נראה לי. אז שנייה אני פותח את המיינקראפט ומציג את החומרים ואני בא. יאללה שנייה. הצופים יקרים, הייתה לי פה איזה טעות קטנה, שכחתי להפעיל את הסרטון, פשוט החזקתי את זה ככה שהמצלמה הפוכה ופשוט התחלתי לבנות. אני באמת לא יודע מה עשיתי. התחלתי קצת את הספינה, זה הולך להיות יפה, אתם תראו. תכף חוזר אליכם, אני רק מסובב את המצלמה. טוב, אז חברים יקרים, אני רק אקרב את המצלמה. ככה זה טוב? יופי, כי אני צריך לשים את הזווית. שנייה, אני חוזר. טוב, אז חזרנו, כמו שאתם רואים. עשיתי קצת... התחלתי. עכשיו מפה אנחנו יודעים להתחיל. לבנות עכשיו באמת את הספינה. אוי, רגע. שכחתי שאנחנו לא על קרקע. איזה קשה זה לבנות בים. בים! או באמת. פרקור לצאת מהדבר הזה. לא, זה יותר מדי. ואם אתם עדיין לא רשומים לערוץ או עדיין לא עשיתם לייק, אני באמת אשמח אם תעשו את זה. זה לוקח ממש קצת זמן וזה עוזר לי. אתם תמיד חושבים, בוא'נה, הסרטונים שלו גרועים, הם לא יודעים, הוא לא יודע לערוך סרטונים וזה. אני יותר מתעסק בתוכן מאשר בעריכה. אין לי עורך, אני יוטיובר עם 6 מנויים וזה קשה ככה. אני אגיד לכם סוד, אפילו ההורים שלי לא יודעים שיש לי ערוץ. עד 100,000 אני לא יכול לספר להם. עד שאני באמת ארוויח קצת, לא יודע, כסף, כדי שאמא שלי ואבא שלי הסכימו לי להמשיך. אני לא עושה יוטיוב בשביל כסף, אני עושה את זה בשביל לשמח אתכם, מי יודע, בזמנים קשים. אין לי עורך כי אני כולה ילד בן 9 שההורים שלו לא מסכימים לו לעשות יוטיוב, בכלל לא יודעים שהוא עושה. אני באמת מצטער על העריכה. אם אתם רוצים שאני אמשיך לעשות קצת שורטס, כי בזמן האחרון באמת לא העליתי כלום, יש לי רעיון בראש שיהיה ממש טוב אם אתם רוצים. הוא מצחיק. לא אכפת לי מלילה. יאללה. שהזדמנו נהרוג אותם עם המייס. קדימה, אנחנו צריכים להמשיך. זה ייקח עוד הרבה זמן. איזה כיף לכם שאתם יכולים שאני בא ככה, מצלמה, עושה כבר בוקר בעולם המיינקראפט שלי אחרי שהיה לילה, ואני עדיין לא סיימתי רק את הבסיס. אתם מבינים איזה גדול הדבר הזה? תסתכלו את זה. ועוד אני צריך לעשות את זה עכשיו. טוב, זה ייקח ממש קצת זמן, אבל כל פרט פה חשוב. אז נתחיל. דרך אגב, מימין למעלה, אני אעשה לכם את זה. אפשר לראות את הדמות שלי. אני הצבתי אותה בעצמי. בינתיים אני חושב שהספינה נראית אחלה, כי בסיס התחלתי. מי שלא יודע איזה פיראטים הולכים להיות, זה הולכים להיות פילג'רים. אני אוהב לקרוא להם פיראטג'רים. הרעיון נלקח ממוד מקריטה, למי שלא מכיר, מציע. הוא מקריטה הראשון לסרטונים האחרונים, ואני אוהב אותו מאוד,
גם כסרטונים ישנים. אני יכול לראות סרטונים גם של לפני 5 שנים ולהתלהב. סוף סוף אפשר להתחיל לעשות כך באלכסון. אוי, השחקן שלי משתגע. אבל לא הייתם בסם. כנראה שבנינו קצת יותר מדי, אז נקצץ, נקצוץ. הופה. השחקן המשוגע. מי שרואה. ומאוד. אנחנו הולכים לעשות עוד הפעם את אותו הדבר כדי לבנות גוף מעגלי, שיראה מעגלי לפחות, כדי שנבנה את הספינה. וזה, החלק הזה, זה רק המרתף. הסיפון הולך להיות גדול. הרעיון נלקח, רגע, אמרתי את זה, במחשב שפעם שיחקתי במיינקראפט. גם בניתי ספינת פיראטים שהייתה יותר קטנה, אבל יצא לי אחלה. חבל שהמשתמש שלי שם נמחק, לי שם איזה באג עזבו, אתם לא תבינו, וגם אני לא הבנתי באותו רגע ששמעתי, וגם אני לא הבנתי עכשיו. אני עדיין לא מבין. אני רוצה להודות לעידו דניאלי שנרשם לנו מ3 מחשבים שונים. תודה רבה. וגם למי שעזר לי לפתח את הערוץ, איתי משה כהן. יש לו ערוץ שנקרא איתי ביטאי. אני מציע לכם ללכת ולרשם לו לערוץ, זה יעזור לו מאוד והוא חבר טוב שלי מהכיתה, אז בבקשה תעשו את זה. רגע, הנה ארמון של הפילג'רים, נכון? לא יודע מה זה, אחר כך נבדוק. אבל בינתיים סדרת השחקן המשוגע. מכת קרינג' מכה.